שלום וברכה. נתנאל שואל, אשמח לדעת למה חלק מהחרדים לא עובדים ולא מתגייסים. טוב, יש פה שתי דברים נתנאל. יש פה לא עובדים, יש פה לא מתגייסים. אז קודם כל באופן כללי, יש הרבה אנשים שלא עובדים, יש הרבה אנשים שלא מתגייסים, ולא כולם חרדים. אם תלך לאזורים לא דתיים או חילוניים, אתה תראה הרבה אנשים שלא מתגייסים גם בלי להיות דתיים. זה לא איזושהי תופעה דתית לא להתגייס או לא לעבוד. חוץ מזה, בערים חרדיות, בבני ברק, בביתר עילית, במודיעין עילית, כל הערים החרדיות בארץ, תיכנס לחנויות, תיכנס למשרדים שם. מי עובד שם? חרדים. אז זה לא שחרדים לא עובדים לגמרי, אבל יש קבוצה בתוך החרדים שמלכתחילה לא יוצאים לעבוד או לא מתגייסים לצה"ל. למה? אז קודם כל צריך להבין ככה. בשביל לגשת לשאלה הזאת, צריכים להבין מה ההשקפה של אותו ציבור. מעבר, לפני שאנחנו ניכנס להשקפה, יש אנשים מאוד מאוד טובים, ברי מעלה, שיכולים מאוד להועיל לצה"ל, שהם לא דתיים, והם לא מתגייסים. למה? כי ממשיכים לימודים אקדמיים לאחר מכן. ממשיכים כיתה י' ג' י' ד', לפעמים גם ממשיכים ללימודי עתודה גבוהים יותר. ובסופו של דבר הם לא נכנסים לתוך המהלך הזה של גיוס לצה"ל, אף על פי שהם קשירים לחלוטין, ויותר מזה, לא רק שהם קשירים, גם יכולים מאוד מאוד להועיל לצה"ל. אבל מה? בגלל שהם החליטו ללמוד ולהשתפר ולהשתכלל באותו תחום שהם נמצאים בו. אז לכן, הם החליטו ללכת על הקו הזה, גם בעולם החרדי, יש כאלה שרוצים ומשתדלים לעלות לעתודה גבוהה יותר, להיות רבני ערים, להיות דיינים. אז בשביל להיות רב, להיות דיין, או להיות פוסק הלכה, צריך בקיאות נוראה ואדירה בכל ים החומר והתוכן שיש בתורה. מי שרק מכיר קצת את השס, את התלמוד הבבלי, כל השס, את התלמוד הירושלמי, את השולחן ערוך עם נושא כליו, את הבית יוסף, צריך הרבה השקעה, הרבה לימוד בשביל שאפשר באמת שבן אדם יצא ממנו משהו. אז אנחנו לכתחילה מנסים לדחוף אותם לרמה הגבוהה ביותר. אז אם בעולם החילוני הרמה הגבוהה ביותר זה להיות רופא, להיות מנתח, להיות שופט או וכדומה, אז בציבור החרדי, בציבור שהוא חרד לדבר השם בעצם, שהוא רוצה להגיע לתכלית והשלמות הרוחנית שלו, השיא הגבוה ביותר זה להיות תלמיד חכם וצדיק וירא שמיים. כמובן שאחד מהציוויים שמצטוו גם בציבור החרדי, בכלל כל העם היהודי, זה לא לגזול ולא לגנוב ולא תחמוד ולא לחמוד. אז ממילא, כמובן שהם לא גונבים את הכסף. הכסף הזה מגיע אליהם בצורה ישרה. השאלה דרך איך. יש כאלה שעובדים בשעות מאוחרות בלילה, יש כאלה שמקבלים מלגות, יש כאלה שיש להם הסכם של יששכר וזבולון, שאדם שהוא עובד ולא יוצא לו הרבה ללמוד תורה ולא מצליח להיות תלמיד חכם, אז הוא סוחר אברך בשביל שהוא ילמד בשבילו, ואז בסופו של דבר הם בעולם הבא מתחלקים, זה נקרא הסכם יששכר וזבולון, זה מעוגן בתורה. ולכן יש הרבה מהחרדים שבוחרים להיות הכי טובים בתחום שלהם. כמובן, אותם גם מהציבור החרדי שממשיכים בישיבות והם רק בשביל לחמם את הכיסא, והם לא באמת לומדים שם, והם לא באמת מתכוונים להגיע לרמה הגבוהה ביותר, שהם יכולים להיות מורה הוראה וכדומה. אז כמובן שאנחנו נמליץ להם כן להתגייס. אנחנו לא נמליץ להם את זה מיד ברגע שאנחנו רואים שהם קצת מבולבלים וקצת לא מצליחים. כמו שבאדם שהתגייס עכשיו להיות בגולני, להיות מסתערב, אז אם אנחנו רואים שבהתחלה יש לו קשיים, אנחנו לא ישר נעיף אותו מהקורס. הוא לא ישר ייפול, אלא מה? אנחנו ננסה לחזק אותו, אנחנו ננסה לתת לו עוד עזרים, עוד תכנים נוספים, עוד השתלמויות במקומות אחרים, בשביל להשאיר אותו במסלול שאליו יעדנו אותו. ואז אם אנחנו רואים שניסינו הכל ולא הצלחנו, אז בוודאי שאנחנו נגיד לו, תשמע, בוא אולי תעבור למסלול אחר. גם ככה העניין של החרדים שיושבים ולומדים. אנחנו יעדנו אותם להיות מגדולי ישראל. עכשיו אנחנו לא יודעים איזה מהם יצא גדול ישראל, אנחנו משקיעים בכולם. ברגע שהוא קצת מתנדנד, קצת לא מצליח לו בלימוד, אנחנו ננסה לדרבן אותו, ננסה לתת לו עוד חיזוקים, עוד השתלמויות כאלה ואחרות, בשביל שהוא יוכל לצאת תלמיד חכם גדול, להיות מורה הוראה בישראל. והיה ולא הצלחנו, אז כמובן שאנחנו נגיד לו שכדאי ללכת ולהתגייס, או לעשות כל מיני דברים של תרומות, שחרדים תורמים מאוד מאוד בארץ, כגון כל הארגונים האלה של עזרה למרפא, של עזר מציון, של יד שרה, כל ארגוני החסד בארץ, 90% מהם, אם אני לא טועה, זה ארגונים שמנוהלים על ידי הציבור החרדי. אז לכן, אין לנו עניין לא להיות, להשתתף בנטל, לקחת
להיות חלק מהשוויון שתורם למדינה. להפך, אנחנו עושים את זה בצורה פרודוקטיבית מאוד, שאנחנו מביאים את זה מעצמנו. רק מה? הגישה של לקחת בחור בן 20, באמצע הלימודים, בן 18, באמצע הלימודים שלו, באמצע שהוא בעלייה שלו, ולקחת אותו למסלול אחר, להעביר אותו מסלול, זה אנחנו לא עושים כל כך מהר. חוץ מזה, זאת ועוד, שגם אלה שמתגייסים, הרי 80% מהצבא זה עורף. 20% רק זה אלה שעומדים בחזית. מכל ה-80% שנמצאים בעורף, שהרבה מהם זה ג'ובניקים שהולכים וחוזרים באותו יום להדיק ממטרות, וחלק מהם גם כן עושים דברים מאוד חשובים, במודיעין, יש עוד לעם ישראל, עוד יחידה קרבית חשובה וחזקה מאוד. דוד המלך, שהיה יוצא למלחמה, 1,000 אנשים היו יוצאים, 1,000 היו נשארים ללמוד להצלחתם, להתפלל להצלחתם, להצלחת הלוחמים. שדוד המלך היה שולח 1,000 חיילים, היו חוזרים כמה? 1,000 חיילים. אף אחד לא היה נופל בקרב. למה? כי היו מתפללים עליו, היו שומרים עליו מבחינה רוחנית. אם אנחנו נשים לב למלחמות ישראל, לא מלמדים את אסטרטגיות המלחמה של מלחמות ישראל בחוץ לארץ. למה? כי הכל מבוסס על ניסים. אנשים לא חושבים אפילו שהם יכולים ללמוד מאיתנו טכניקות מלחמה. בחוץ לארץ, בארצות אחרות. למה? כי הם רואים פה ניסים גלויים. מלחמת ששת הימים זה היה משהו ניסים על הטבע לגמרי. לא היינו אמורים להישאר כאן. מלחמת יום הכיפורים הייתה אמורה להיות חורבן הבית השלישי, כמו שדיין אמר. כל המלחמות שאנחנו עברנו, בפרט הכניסה לארץ, זה היה מלחמות שאי אפשר להסביר אותן בדרך טבע, אך ורק בדרך נס. גם מלחמות האחרונות, צוק איתן, מלחמת שומר החומות, מבצע שומר החומות, כמה טילים ישלחו לתוך מדינת ישראל, ובבחינת אחוזים כמה מתים. תראו בחוץ לארץ, טיל אחד נזרק בטעות לאיזה מקום במצרים, נזרק איזה טיל אחד בטעות הגיע לשם, פגע שם באיזה מקום מרכזי, 60-70 אנשים מתים, מטיל אחד. פה 4,000, 5,000, 6,000 טילים, אין שום הרוג. זה לא נורמלי, זה משהו שהוא מעל הטבע. בשביל הניסים האלה וההגנה והשמירה הזאת צריך כיסוי. הכיסוי זה התורה ולומדי התורה ואלה שבעצם שומרים על העיר. הגמרא במסכת תענית אומרת, בירושלמי גם כן, שאותם עיר שאין בה 10 בטלנים אינה נקראת עיר. זאת אומרת 10 בטלנים, 10 אנשים שיושבים ומתבטלים וסופרים בלטות? לא. אנשים שמבטלים עצמם ממלאכה ויושבים ועוסקים בתורה ובתפילה. למה? כי אם אין 10 כאלה בעיר, העיר אין לה שמירה והיא עתידה להיחרב. זה עיר שלא תוכל להחזיק מעמד, בכלל. לומדים את זה מאברהם אבינו, שהקדוש ברוך הוא ביקש להחריב את סדום. אמר לו אברהם, אם יש בו 50, אם יש בו 40, 30, 25, 20, עד שהגיע ל10. כשהגיע ל10 הוא לא ביקש פחות מזה. אם יש 10 צדיקים, אז הקדוש ברוך הוא אמר, אני לא אחריב בעבור ה10, אבל פחות מ10 הוא אפילו לא ביקש. למה? כי יודע שצריך שיהיה 10 אנשים, כי אם לא, זה לא נקרא עיר בכלל. אין מה לשמור כאן. אז לכן, אנחנו צריכים, כמו שאנחנו מכירים טובה מאוד לחיילי ישראל, כל שבת אנחנו שפותחים את הארון קודש, אנחנו מתפללים עליהם, שהקדוש ברוך הוא יצליח אותם וישמור עליהם, וכמו שהם הולכים לחיים טובים ושלום, כך יחזרו לחיים טובים ושלום. כך, אנחנו צריכים גם את היחידה הפנימית, היחידה המובחרת הזאת, שבאה ושומרת לנו מבחינה רוחנית. ולכן, אותם בחורי ישיבה שממשיכים ללמוד, חוץ מזה שהם יכולים להיות בסופו של דבר דיינים, רבני ערים, מוהלים, אנשים שככה דואגים למצב הרוחני של עם ישראל וליהודי שלנו, שמשמרים את המורשת ואת ההיסטוריה של 3,400 שנה אחורה, שאנחנו, כמו שאנחנו משמרים על כל מיני היסטוריות אחרות של עמים אחרים מן העולם, לפחות ההיסטוריה שלנו, אנחנו היחידים בעולם שלומדים אותה כמו שצריך, אז את אלה כדאי לשמור ולהשאיר בשביל זה, חוץ מזה יש להם את הערך הרוחני של השמירה וההגנה על כל עם ישראל. אז בגלל זה הם לא ממהרים להתגייס. אני מקווה שזה ענה לך, תודה רבה לך על השאלה, ומי שרוצה לשאול עוד שאלות, אפשר לשלוח למייל שמופיע כאן. תודה רבה, וכל טוב.